טוב, בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים. אנחנו מתחילים וובינר, מקווה שגם יעניין, בנושא של ניהול בקרים, רגולציה והגנת סייבר, מפעלי ייצור וחומרים מסוכנים. שמי יריב ענבר, אני מנהל את אגף זמן אמת ו-OT במטריקס, ואנחנו הנציגים של ננולוק בישראל. מיד נספר לכם גם קצת על ננולוק. יש לנו תוכנית שאנחנו ננסה לדחוס אותה בשעה אחת, זה לא יהיה קל. ואנחנו ניתן, למה שתקרא, לפי סדר הדוברים. הראשון יפתח יוסי שביט, ראש יחידת הסייבר בתעשייה במשרד להגנת הסביבה. לאחר מכן אני אדבר מספר דקות על נושא הפתרונות, ובשלב השלישי דוד, שהוא מנהל מוצר בכיר בננולוק, יבצע הדגמה של המוצר ויראה בעצם איך מבצעים את הפעילות הזו הלכה למעשה. בסוף הסשן אנחנו נענה על כל השאלות. אם יש שאלות, אני מבקש כבר עכשיו, אתם יכולים להתחיל מה שנקרא לרשום, יש לכם למטה מקום לשאלות ותשובות. אם יש איזה שהן בעיות טכניות או כל דבר אחר, תרגישו חופשי לרשום אותם גם בצ'אט. יש פה צוות שאמון על ההפקה של הוובינר וייתן מענה בזמן אמת. אני רואה שכבר עברנו יש לנו כמה עשרות אנשים בוובינר, ככה שזה מצוין, ואני מעביר את המיקרופון ליוסי. יוסי, בבקשה. שלום לכולם, כמו שיריב הציג, אני ראש יחידת הסייבר בתעשייה של המשרד להגנת הסביבה. אני חושב שאנחנו היום הגוף הדומיננטי ביותר שפועל במפעלים במסגרת רגולטורית. זה אומר שכבר כ-120 מפעלים נכנסו לתהליך רגולטורי, שבעצם מחייב על פי חוק ביצוע של הגבהת חומות והעלאת חוסן בסייבר. ואני קצת אספר לכם על הפעילות. המצגת שלי די עמוסה, אני ארוץ עליה מהר, ואם יש, קודם כל אפשר לקבל את המצגת, בסוף הוובינר תוכלו לקבל את המצגת, ואם יש שאלות אז כמובן שאפשר לשאול בצ'אט. אז בעצם מה הקשר שלנו בכלל, הגנת הסביבה עם סייבר? הרי בסוף אנחנו מחבקי עצים, מנקים את החופים וכדומה. אני אראה לכם שני סרטונים קצרים, ממש כמה שניות מכל אחד, ותבינו את המשמעות. And there you can see the enormity. זה אירוע שקרה בביירות. What appears to be a secondary explosion, whether that was אני לא אמשיך את הסרטון מקוצר הזמן, אבל בסוף האירוע הזה היו מאות הרוגים, אלפי פצועים, נזקים מטורפים במיליארדי דולרים. אירוע נוסף שקרה לא מזמן, באמצע 2022 בנמל עקבה, מכולה של כלור שנפלה ממנוף. אירוע מטורף שכלל בתוכו הרוגים, נפגעים, פצועים ונזקים מטורפים. למה אני מראה את הדברים האלה? שני האירועים האלה בעצם לא קשורים לסייבר, אבל אירוע סייבר בקלות יכול לגרום לאירוע כזה, בייחוד אירוע שקשור לבקרים, ובעצם הפוקוס היום של הוובינר הזה הוא בעצם נושא של הבקרים. עוד מספר אירועים שקרו לנו גם בעולם הבקרה, זה התחיל עוד ב-2018, תאגיד מים בצפת שהותקף, צבע אדום של פיקוד העורף, טאוור סמיקונדקטור הותקפה, חטפה כופרה, שילמה כופר והייתה מושבתת מספר ימים. ושוב אני מדגיש שכל האירועים האלה הם תעשייתיים לגמרי, אין פה אירועי IT, יש פה אירועי OT. יש לנו מתקפת סייבר בהלל יפה, ויש לנו גם בבית חולים, כמו שאתם יודעים, יש חומרים מסוכנים ויש מערכות סקאדה בלי סוף. מתקפת מתקני המים שהייתה פה במאי 2020, היה פה חשש להעלאת רמת הכלור במים בישראל. חברת הולכת דלקים הגדולה בעולם משותקת, כל החוף המזרחי בארצות הברית
אין אספקת דלק עקב תקיפת סייבר, ניסיון להרעלת עיירה שלמה בפלורידה, העלאת הכלור במים לערכים של פי 100 מעל הנדרש. סליחה, זה לא כלור, זה סודה קאוסטית, הרבה יותר מסוכן מכלור. ובעצם אנחנו, על פי מחקר שהיה לפני כשנתיים, כן, זה לא מחקר חדש, דיברו על עלות התאוששות בישראל של מתקפת כופר, משהו בסדר גודל של $570,000. שנה אחרי זה, כשבדקתי סקרים בנושא הזה, ראיתי סקר של IBM שמדבר כבר על $4.35 מיליון. תבינו את המשמעות, זה בסך הכל הפרש של שנה, וזאת עלות ממוצעת, זאת לא עלות הגבוהה ביותר של מתקפת סייבר, שכמובן כל מתקפה כזאת, הדרך שלה לעולם ה-OT ולרצפת הייצור היא פשוטה מאוד. בעצם אנחנו מדברים, הפוקוס שלנו הוא על OT יותר מאשר על IT, כי בתוך ה-OT יש לנו בעצם את נושא הבטיחות, ושם גם נמצאים הבקרים. בעצם אנחנו מדברים על משולש אחר, משולש ה-CIA מבחינתנו הוא חשוב, הוא טוב, בעולם ה-IT, אנחנו מדברים על משולש לגמרי אחר, שנקרא SRP, שבטופ של הפירמידה שם אנחנו מדברים על בטיחות, ועוד פעם, הבקרים הם אלה שיתנו לנו את הבטיחות הזאת, כמובן שגם אמינות וגם פרודקטיביטי, הכל קשור למערכת הבקרה המפעלית. בעצם איך עובדת מערכת בקרה מפעלית במפעל? אז כמו שאתם רואים, יש בעצם את עמדת ה-HMI, שהיא עמדה מרכזית, שאליה אנחנו נכנסים, עם יוזר וסיסמה, ובעצם בונים שם את כל התהליך, והפלואו הוא בעצם מתן פקודות אל הבקר, מהבקר זה רץ לרכיבי השטח, יש סנסורים בשטח שבעצם נותנים לנו חיווי על הערכים, ומחזירים את החיווי לבקר. זאת אומרת, הבקר פה משמש כגורם משמעותי מאוד בכל התהליך, לשני הכיוונים, זאת אומרת, גם מתן פקודות מצד אחד, וגם קבלת חיווי מהצד השני, מבחינתנו זה הלב של המערכת, זה הדבר שצריך להגן עליו יותר מכל דבר אחר בתוך מערכת ה-ICS. בעצם מה הבעיה של השתלטות על בקר כזה באירוע סייבר? אז בעצם ברגע שהשתלטתי על בקר, המשמעות היא מאוד כבדה, ניתן לשנות פרמטרים ברצפת הייצור, כמו לחצים, כמו טמפרטורות, כמו ספיקות, יש גם נושא של תקיפות ERP, שזה בעצם מערכת שיושבת בין ה-IT ל-OT, ובעצם אחראית על הרצפטים, על כל תהליך הייצור, ושוב, אני לא מדבר רק על חומרים מסוכנים, אני מדבר בכלל על מערכות ייצור ותעשייה, וכמובן תקיפות על מערכות מס, שהן בעצם מערכות של ניהול הייצור ברצפת הייצור. בעצם כשאנחנו מדברים על פגיעה במערך ה-OT, אנחנו מדברים על פגיעה ברצפטור ציבורי למעשה, בבריאות הציבור, יש לנו אלמנטים של פיצוץ, שזה לחץ, יש לנו קרינת חום, יש לנו פיזור רעלים, זה בנושא הבטיחות, אבל יש לנו גם את הנושא של המשכיות עסקית, פחות המנדט שלנו במשרד להגנת הסביבה, אבל עדיין יש את הנושא של המשכיות עסקית למפעלים, בעצם פגיעה בבקר או שיבוש פעילות הבקר, בעצם תשבש לנו את מערכות הייצור, פגיעה בהמשכיות עסקית, עד רמה של פגיעה ברמת תפקוד מדינתית. בעצם המקור לסיכונים הגדולים, למה אנחנו כל כך מתמקדים בתעשייה היום? כי התעשייה זה בעצם הבטן הרכה. בעבר מפעלים תעשייתיים היו בנויים ממערכות יותר סריאליות, פחות פתוחות לעולם, ועם הזמן, עם המהפכות התעשייתיות, בייחוד השלישית והרביעית, שהביאה לנו את כל שירותי הענן ורכיבי IIoT, ולא שאני נגד, אני בעד התפתחות תעשייתית, אבל במקביל אנחנו צריכים לדעת שמשטח החשיפה שלנו בעצם הלך וגדל, וכמובן שאנחנו צריכים להגן. בעצם וקטורי התקיפה, כמו שאנחנו רואים אותה למערכת הייצור, שהיא המערכת המעגל הימני, קודם כל מכיוון ה-IT, כולנו מכירים את האיומים ב-IT ולא נרחיב עליהם, יש לנו את האיומים הישירים על הבקר, גישה ישירה לבקר מרחוק, אפשר למצוא מאות ואלפי כתובות של בקרים שפתוחים לעולם, וכמובן שהגורם האנושי. אנחנו לצורך העניין כתבנו רגולציית סייבר מאוד מאוד קשוחה,
ובמקביל גם פרסמנו מתודולוגיית סייבר שבעצם כוללת את כל ההגנות והבקרות שאנחנו דורשים כדי להעלות את החוסן במפעל. מן הסתם נושא הבקרים קיבל פה משמעות מאוד מאוד רצינית. חלק גדול מהבקרות וחלק גדול מההגנות הן בעצם מדברות על הגנות על הבקרים עצמם. אז בעצם כמו שאמרתי, הפוקוס הוא על הבקר חד משמעית, ואני אתן כמה סנריו לגבי הנושא של הבקרה, כמה אתגרים שיש לנו במפעלים. אז דוגמה אחת, עדכוני תוכנה, האם לעדכן את התוכנה או לא לעדכן את התוכנה בבקר. אז אם עדכנתי את התוכנה, אז יכול להיות שיהיה לי עכשיו פה איזשהו אירוע של פעילות לא נכונה של הבקר, שיכולה לגרום לי לאירוע מסוים, כמו שאתם רואים בתמונה, אבל אם לא עדכנתי את הבקר, והגישה אליו היא פתוחה, ולא מספיק כמובטחת, אז בעצם קיבלתי את האירוע השני שהתוקף בעצם נמצא אצלי. יש לנו סוגיות נוספות של התמודדות עם עדכוני בקרים ועדכוני מערכות HMI, אז בעצם אנחנו מנסים בכל מיני דרכים, בכל מיני טכנולוגיות כמו virtual patching או כל digital twin, סימולציות וכדומה, לנסות כן להגן על הבקר בצורות כאלה ואחרות, מה שנקרא בקרות מפצות. אנחנו צריכים להבין שלא כל דבר שאנחנו מבקשים אפשר לעשות מיידית, יש דברים שלוקחים זמן וצריכים לחכות למועד השבתה שהוא נעשה אחת לשנה, ולכן אנחנו גם מחפשים בקרות מפצות או דברים שנוכל ליישם מיידית כדי כבר להעלות את החוסן של המפעל עד ליישום הבקרה המרכזית. אתגרים נוספים, טכנאים שמתחברים למפעל, היום הוא התחבר למפעל X, הוריד משם מלוור ומחר הוא מתחבר למפעל Y והמלוור פשוט עבר דרך אותו טכנאי. כנ"ל עבודה עם טלפונים סלולריים מול מערכות הבקרה, אתגר מאוד מאוד גדול. נושא של סיסמאות בבקר, אנחנו מכירים שיש לנו בעיה שנוהגים לתת סיסמאות גנריות או שלהשאיר את הסיסמאות ברירת מחדל, איום ממש ממש מטורף למפעל. למרות הנוחות יש לנו פה פרצה מאוד מאוד גדולה. אני רצתי מהר על הדברים, אני קצת אסכם. אז בעצם הבקר זה הפוקוס שלנו. בין ההגנות שאנחנו ממליצים על הבקר, קודם כל ערכי סף, לבוא ולתת ערכי סף מובנים בתוך הבקר, אם זה ערכים שקשורים לטמפרטורה, לחץ, ספיקה, רמות pH, שגם אם ישתלטו על עמדת ה-HMI עדיין הבקר יהיה מוגן. כמובן הגנה על מחשב ה-HMI שמתחבר לבקר, זה חד משמעית. רשת התקשורת התעשייתית, חייבים להגן עליה, לנטר אותה, להבין מה עובר שם, מה קורה שם. כמובן שבידוד מרשת ה-IT זה משהו שהוא מובן מאליו, אפילו לא צריך לציין. הגנות מובנות בבקר, צריך להבין שיש בקרים, למעשה רוב הבקרים החדשים היום יש להם הגנות מובנות, אפשר לקחת את המנואל של הבקר ופשוט להטמיע את הבקרות המובנות אחת לאחת. אנחנו פה מגביהים את החומות. כמובן משתמש בסיסמה, והשניים האחרונים שהם מבחינתי מאוד מאוד אקוטיים, זה מניעת גישה לבקר על ידי אנשים לא מורשים, ממש חד וחלק, אנשים שמסתובבים לי במפעל שלא יוכלו בשום אופן להתחבר, וגם אם יגיעו לבקר פיזית לא יוכלו להתחבר אליו, וגם אנשים מורשים במפעל שיכולים להתחבר לבקר, גם חשוב למנוע גישה ישירה, גישה לוגית ישירה, ולעשות את זה בתווך נוסף או בבקרה נוספת במפעל. עד כאן, מוזמנים ליצור איתי קשר בכל עת, והמצגת כמובן שאני אעביר אותה, תוכלו לעיין בה, ואני זמין לשאלות. תודה רבה. יוסי, תודה רבה. אני שומע את ההרצאה שלך כל פעם, והיא נשמעת יותר, איך להגיד, אתה מעדכן אותה, מה שכן, יש אנשים שמביאים הרצאה 10 פעמים, אצלך הרצאה כל פעם מתעדכנת. אני תוך כדי גם הורדתי את כל הסיכונים מהמצגת שלי, כי אני חושב שלא נעבור על זה פעמיים, כבר הפחדת מספיק את הקהל פה, אז נמשיך מה שנקרא משם, ואני משתף את המצגת שלי, מקווה שרואים אותה.
ואנחנו בעצם נדבר היום על מערכת שנקראת ננולוק OTD, שבעצם בא לסייע לכם בשלושה דברים על רצפת הייצור שלכם: ניהול הבקרים, ניהול ההרשאות והאבטחה והגנת סייבר, ככה שאנחנו משתדלים לתת לכם באמצעות מערכת אחת פתרון הוליסטי לכל מה שקשור למערכת הבקרים שלכם. הרבה פעמים שואלים אותי, אוקיי, אבל למה אני צריך? אז כשיש לכם 2, 3, 5 בקרים זה על הכיפק, זה באמת פשוט. אבל יש לכם רצפת ייצור שמלאה בעשרות, מאות ולפעמים באלפי בקרים, וכל אחד הוא מסוג שונה, הוא מדגם אחר, כבר מדובר בסיפור אחר. אז תחשבו על סיסמה אחת שמאפשרת לכם בהרשאות המתאימות לפתוח בדשבורד אחד כל בקר ובקר, לטפל בו, לעשות עדכונים, לנעול אותו, ואתם לא צריכים עכשיו לגשת ולחפש ולראות איפה שמתם, ובטח שלא לשים איזושהי סיסמה של 1, 2, 3, 4 או כל מיני דברים מצחיקים. מבחינת דשבורד אחד שמנהל לכם את כל הבקרים, יש לכם שם את היצרן של הבקר ומאיזה סדרה הוא והדגמים, וגם איפה הוא מוצב אצלכם, באיזה קו, באיזה מחלקה, האם הבקר כרגע נעול, פתוח, כל הדברים האלה מופיעים לכם על דשבורד אחד. לא משנה אם יש לכם בקרי ABB, סימנס, אלן ברדלי, שניידר, תגידו מה יש לכם, הכל מנוהל מתוך מקום אחד מרכזי. מסך אחד בעצם מנהל לכם את כל מה שקשור בעצם לבקרים, כל הפרמטרים נמצאים ביחד, וניתן להגדיר כמובן איפה הוא נמצא בתוך המקום. יש לכם לוג אירועים ספציפי לכל מה שקורה עם אותו בקר, תשימו לב כאן על המסך מה שאתם רואים, הפרמטרים של אותו בקר, וכל הדברים האלה נמצאים יחד על דשבורד אחד. מבחינת ניהול הרשאות, ניהול הבטחה. ברגע שאתם נכנסים לתוך המערכת, קודם כל יש לכם את הסיסמה, שהסיסמה נמצאת ברמת מורכבות גבוהה יחסית. אתם יכולים להתחבר לאקטיב דירקטורי, ואז בעצם הסיסמה שאיתה אתם משתמשים ביום יום למחשב שלכם, לאוטלוק שלכם, לכל המערכות של מייקרוסופט, מתחברת ומתממשקת, ורק אז אתם נכנסים. תכף נדבר גם על ה-SSO במסכים הבאים. ברגע שאתם רוצים לעדכן את פרטי המשתמש, את ההרשאה שלו, האם מדובר במשתמש פשוט, האם מדובר במשתמש מתוחכם, האם מדובר באדמין שמנהל את כל הארגון, כל זה מנוהל מפה. אתם יכולים לתת הרשאות שהן ברמת משתמש ספציפי לבקרים ספציפיים, זאת אומרת ברגע שאני נתתי כרגע הרשאות למשתמש לחיים, אז חיים מקבל הרשאות, לא בטוח שהוא יקבל הרשאות לכל הבקרים, לא בטוח שהוא יוכל לפתוח את כל הבקרים, מה שבטוח זה שיהיה לו גישה למה שאני רוצה בתור האדמין, שיהיה לו את הגישה. אתם רוצים לעשות את זה יותר קל? בואו נגדיר את זה בקבוצות. למה להגדיר כרגע משתמש? בואו נגדיר כרגע שבמפעל מסוים, בקו מסוים, במחלקה מסוימת, אנחנו נותנים גישה רק ל3 אנשים. ומתוכם רק ל2 אתם נותנים הרשאה מלאה, ול1 אתם נותנים רק הרשאה של צפייה במידע. אז הכל מאוד תלוי באיך אנחנו בעצם רואים את הדברים, כמה אנחנו רוצים לתת רמת הרשאות וכמה פתיחות, אבל מה שבטוח זה שיש לנו שליטה על כל בקר, על כל קו, על כל דבר, בוויזואליות מלאה. כלומר אפשר לראות את הכל. פיצ'ר נוסף, כל מה שקשור בעצם באנשים שהם לא אנשי הארגון, עובדים חיצוניים, זה אחד הסיכונים הגדולים שיש לנו בארגון, וזה אנשים שמסתובבים לנו על הקווים, עושים כל מיני שינויים, והאנשים האלה הם על הכיפק, הם אמינים, אבל גם הם חשופים לטעויות, וברגע שהסיסמה שלי היא אדמין, או 1, 2, 3, 4, והבן אדם הזה יכול לגשת לכל בקר בלי שום בקרה, בלי שום פיקוח, זו בעיה. אפשר להגדיר את שם המשתמש ואת הסיסמה לאותם אנשים ולתת להם גישה רק
לדברים שאותם אנחנו רוצים בעצם לאפשר להם לגעת, ויש דברים שאני רוצה כרגע לדעת שאני סגור, אז יש סיסמאות גם לאנשים שבאים באופן זמני או הם אינם עובדי הארגון, גם את זה אפשר לעשות. אפשר לתת להם, כמו שאמרתי, הרשאות ספציפיות לבקר א', כתיבה בבקר ב', גישה לצפייה בבקר ג', במחלקות שונות, אבל אנחנו לא נותנים הרשאה גורפת. זאת אומרת, הסיפור הזה היום, ואני מסתובב לא מעט במפעלים, ואני רואה שכל אחד יכול לגשת לכל דבר, לעשות כל שינוי, זה אסון. זה אסון שאנחנו מאפשרים את הדבר הזה, וזה הרבה פעמים בגלל שאין לנו כלים טובים לנהל את זה. קשה מאוד להגיע לכל בקר ובקר, וכשאני הייתי ממש לא מזמן במפעל גדול, שהמנהל הבקרה הראה לי איך הוא מנהל את הבקרים, יש לו כרום ויש לו פייבוריטס, ובתוך הפייבוריטס יש לו תיקיות לכל בקר, לסימנסים יש לו פייבוריט אחד, ולסימנסים S7 יש לו תיקייה שנייה, הוא בעצם מנהל את זה משם, אין שום דבר, נקרא לזה איזושהי מערכת כללית, שנותנת לו אפשרות לראות את הדברים. עכשיו רק תחשבו על מסך כזה, כמה אפשרויות זה נותן לכם, כשאתם מנהלים ארגון ויכולים להגיע לכל אחד מהעובדים, לכל אחד מהקבלני משנה, לכל אחד מהמשתמשים, בצורה ספציפית ולהגדיר את הדברים. אם רוצים לגעת בנושא של, רוצים לראות מה קרה, מה קרה אתמול, מה קרה עם בקר מסוים, מה קרה עם משתמש מסוים, אנחנו יכולים לייצא את הלוג הזה החוצה, אנחנו יכולים לפתוח את המערכת ולראות מה קורה בכל דקה, מה קרה אתמול, מה קרה שלשום, זה מסך של אודיט שבעצם מאפשר לנו לראות אחורה, וגם פה אני יכול לספר לכם סיפור על מפעל מסוים שפשוט כדי לראות מי נמצא ומי משתמש ומה עשו, הוא שם מצלמת CCTV בחדר של הבקר. כלומר, זה עובד, אבל אני לא חושב שזו הדרך הנכונה, כשמנהל אבטחת המידע רוצה לראות מה קורה באמת אצלו על רצפת הייצור, הוא צריך לקבל דוח מסודר מהמערכת, הוא לא צריך עכשיו להתחיל לראות סרטי וידאו, ולהתחיל לחפש מה קרה בכל דקה ודקה. אמרנו שניגע בסייבר, אז בואו נראה ככה קטע עם חיוך, מה קורה על רצפת הייצור של אובמה. Because it's just too easy for hackers to figure out user names and passwords like password or 1 2 3 4 5 7. Those are some of my previous passwords. I've changed them since then. אוקיי, אז הסרטון הזה אולי מביא ככה, ראיתי פה כמה חיוכים, אבל אני יכול להגיד לכם שלצערי, ככה זה נראה ברוב המפעלים. ואם אני רק מציג פה תוצאות סקר שערכנו בקרב מקבלי החלטות במפעלים, לא מזמן, ואנחנו רואים שכל מה שקשור ל-OT Security, מעט מאוד מהארגונים והמפעלים שיש להם את רשת ה-OT או רשת בקרה או שופ פלור, או כל אחד קורא לזה קצת אחרת, אבל מגן על עצמו. בשונה מה-IT, שהרוב מגינים על עצמם, אז ובאמת אנחנו רואים שיש היום firewall ברוב הארגונים, אנחנו מגיעים ל-80 ומשהו אחוז שיש firewall, אז בנושא ה-OT המצב גרוע, ויש פה חשיפה וסיכון שהם מאוד מאוד גדולים, מעט מאוד מהמפעלים כבר עשו את השינוי, חלקם איתנו, חלקם באמצעות כלים אחרים, אבל זו חשיפה וצריך לתת על זה את הדעת, וכל אחד צריך לבדוק בבית כמה הוא חשוף. כשאני רוצה בעצם לטפל בבקר, יש לי שרת ניהול מרכזי, ה-MOT שלי, שבעצם הוא מנהל ומקשיח את כל המערכת. כאשר אני פותח בקר PLC 3, השרת שלי בעצם מעביר אליו את הסיסמה באופן ישיר, ואני יכול לעבוד על אותו סטודיו או תיה של אותו בקר. לא ניתן להגיע בלי האג'נט של ננולוק, מכיוון שאנחנו פה בעצם אומרים, אנחנו דוגלים בזירו טראסט. מבחינתנו, כולם פורצים פוטנציאליים.
ואני מדבר חס וחלילה בלי לפגוע באף אחד, אבל על העובדים שנמצאים על הקו, על הקבלני משנה, על האקרים חיצוניים, כולם נמצאים מבחינתי באותו לבל. אם אין סיסמה ואם אין גישה מוסדרת, אל תיכנסו. כלומר, הבקר בעצם סגור מבחינתכם. אמרנו הגנת סייבר, אז יוסי הזכיר את מדריך הסייבר של המשרד להגנת הסביבה. יש התראה שיצאה לא מזמן, מיד אחרי שהמלחמה החלה ב7 באוקטובר, ממערך הסייבר, מכיוון שכמות הפריצות עלתה בצורה משמעותית, כל נושא החשיפה של הבקרים, ויש לנו עוד סדרה מאוד מאוד גדולה של תקנים שאנחנו עומדים בה ברגולציה העולמית, אם זה הרגולציה האמריקאית, האירופאית, הסינגפורית. אנחנו בעצם משתדלים לעמוד בכל התקנים הכי מחמירים שיש מבחינת שמירה על הסייבר OT, וזה גם חשוב בכל מה שקשור לאנשים שעובדים עם העולם. כלומר, יש לי קו ייצור בבלגיה או בסינגפור או בכל מקום אחר, ואני רוצה לתת לו את המענה הרגולטיבי הנכון והמתאים לאותה מדינה. עוד דבר, אמרתי שאני אגע בזה, אנחנו גם מאפשרים לעשות מה שנקרא Multi-Factor Authentication, MFA. ברגע שאתם ניגשים לבקר, אתם ומקישים איזושהי סיסמה, אתם מקבלים ב-SMS קוד. כלומר, אני לא רק סומך על הסיסמה שלכם שאולי ניתן להעביר אותה מיד ליד, אלא אני מוסיף גם שכבה של סיינון נוסף. אני מקבל את הקוד ב-SMS בדיוק כמו שאני מקבל מחברת כרטיסי האשראי שלי, וזה מה שמלווה אותי כרגע בתהליך. once עשיתי log off, אני אהיה חייב לעשות את זה עוד פעם, הכל ברמת מה שאני אגדיר בבחינת מערכת. ברגע שאני יישמתי את מערכת ננולוג, נעלתי את הבקרים. זאת אומרת, גם אם מישהו יבוא עם כבל קונסולה, גם אם מישהו יבוא עם איזה קונץ פטנט, הבקר נעול. בלי הקשת סיסמה שמגיעה מה-MOT, לא תוכלו להיכנס לבקר. נעלנו אותו, הרמטי, ומה שנקרא, שכחו מזה, אלא אם כן תבואו עם איזה פטיש 5 קילו, אבל זה לא יעזור לכם. זה יכול להיות שזה ירוצץ את גולגלתו של הבקר, זה לא יעזור לכם כדי לטפל בו. ואז נשאלת השאלה, מכיוון אנחנו הוספנו את השקף הבא אחרי שיש הרבה מאוד פעמים את השאלה, אבל מה קורה אם המערכת שלכם כושלת? נעלתם אותי? אז התשובה היא לא. התשובה היא שאנחנו מספקים מה שנקרא מפתח חירום fail safe, שנותן לכם לשמור על רציפות תפעולית מקצה לקצה, ככה שאין מצב, גם אם עכשיו אין לכם תקשורת, גם אם עכשיו מישהו חתך את הכבל פיזי, אני לא יודע מה, עכבר אכל את ה-RJ45, יש לכם דרך להיכנס לבקר ולטפל בו, גם אם, למרות שהמערכת הזאת לא קרה לנו, אבל אנחנו לא מחכים שזה יקרה. אם אנחנו עוסקים בסייבר, אנחנו רוצים לצפות את הדברים שטרם קרו, ואנחנו מאפשרים לכם לעשות את הדברים האלה בצורה מאוד מאוד מוסדרת, לכל צרה שלא תבוא. עוד דבר שהוא גם תפעולי, אבל אני חושב שיש בו הרבה מן הסייבריות. איפה אתם שומרים את הגרסאות הקודמות של המערכות? יש לכם בעצם הרבה פעמים שיניתם משהו בבקר, ואת הגרסה הקודמת אתם שומרים באיזשהו דיסק און קי במקרה הטוב, במקרה הרע אתם דורסים אותה, לא תמיד, או לרוב הבקר לא שומר גרסאות אחורה, ובעצם אין איזשהו משאב מרכזי, מקום מרכזי, ששומר לכם את הגרסאות אחורה. עכשיו זה גם סיכון, כי זה מסתובב בארגון בכל מיני מקומות, וזה גם לא נוח תפעולית, וגם הרבה פעמים אתם אומרים, שנייה אחת, עשיתי פה איזושהי טעות, אני רוצה לחזור לגרסה שלפני שבוע, לכו תמצאו אותה. ואני אומר עוד פעם, את הכאבים האלה אנחנו מביאים מהמפעלים, מהמקומות שאנחנו מסתובבים בהם, והאפשרות הזו לחזור לגרסאות אחורה, ברגע שהפעלתם אותה, זה אוטומטי, אנחנו שומרים לכם את הגרסאות אחורה בתוך מערכת ננולוג, אתם יכולים תמיד לחזור לגרסה אחורה, וזה פטנט תפעולי והבטחתי מהמעלה הראשונה. לא צריכים עוד קבצים להסתובב בכל מיני מקומות במפעל. מכיוון שאנחנו עוסקים פה בהבטחת מידע, מן הסתם יש לכם הרבה פעמים עניינים של פריצות ועניינים של הבטחת מידע, כל מה שקשור ל-IT, אז אנחנו מתייחסים ל-OT בדיוק כמו ל-IT.
זאת אומרת, כאשר יש לכם איזשהו לקונה, כאשר יש לכם איזושהי בעיה, כאשר יש לכם יוזרים שנכנסים, אנחנו יכולים להתממשק עם המערכת שלנו לסוק פנימי שלכם במפעל או חיצוני, ולאפשר לכם בעצם לקבל אינפורמציה למה קורה אצלכם על רצפת הייצור. שימו לב שאנחנו בעצם מדברים על מערכת שנותנת לכם, מתייחסת לעולם, לרצפת הייצור, לעולם ה-OT, כאילו היא IT. היא לא הילד המוזנח הזה של המפעל שאף אחד לא נוגע בו, אלא היא בעצם משדרגת לכם את כל מה שקשור להבטחה של הבקרים שיושבים על רצפת הייצור, והופכת אותם בדיוק לאותה התייחסות של ה-IT, וזה אחד הדברים שהיום, ואנחנו נפגשים עם אנשי רצפת ייצור, עם אנשי בקרה, עם סיסואים, עם מנמ"רים, עם כולם. ואנחנו שומעים לא פעם, אומרים, וואו, זה ממש אותם כלים שיש לי היום ב-IT, וזה הרעיון. הרעיון הוא שאנחנו נחבר את זה ככה, שפרצה או פריצה ב-OT תתנהל בדיוק כמו ב-IT, היא לא צריכה לקבל יחס פחות טוב, ממה שנקרא traditional, כי בדיוק כמו שהוציא המשרד, המערך הסייבר הוציא את ההתראה הזו לא מגיעה סתם, ההתראה הזו מגיעה בגלל גידול בפריצה, ולכן אנחנו מספקים את הכלים האלה שיתנו לכם גם את ההתראות המתאימות. השלב האחרון בעצם זה הנושא של פריסה בארגון, התקנה. אז קודם כל אנחנו מתקינים את המערכת הזו מהר, כלומר זה לא להתקין ERP, זה לא פרויקטים שנמשכים חודשים ואפילו לא שבועות. תלוי בגודל הארגון, תלוי בכמות הבקרים, אבל ההתקנה עורכת בדרך כלל מספר ימים, שוב, תלוי כמות בקרים וארגון, ואנחנו לא מפריעים, לא משביתים לכם את הייצור, לא מפריעים לכם בייצור, אתם ממשיכים לעבוד כרגיל, המערכת מגיעה מלמעלה. אז חשוב להדגיש, כי כל מיני אנשים אומרים, רגע, יש לי פה פחד, יש לי פה זה, אתם ממשיכים לעבוד כרגיל, ברגע שנפעיל את השלטר, המערכת תעלה, אתם תעברו לרמת הבטחה שכנראה לא הכרתם קודם. מבחינת איך אתם רוצים את המערכת, אז המערכת יודעת לעבוד כסאס מלא, כלומר כשירות מנוהל, היא יודעת לעבוד על ענן שיש לכם כבר אצלכם בארגון ואתם משלמים עליו בכל מקרה, וזה לא משנה לנו אם זה AWS, גוגל או מייקרוסופט, אנחנו תומכים בכולם, או אפילו מישהו אחר, אנחנו תומכים בכולם, וארגונים שאומרים אני לא, עם כל הכבוד לענן, לא רוצה ענן אצלי, OT זה OT, אני רוצה שישב אצלי על רצפת הייצור, על הכיפק, גם בהם אנחנו מה שנקרא תומכים באופן מלא, נתקין לכם את זה על שרת פיזי אצלכם, בלי גישה לאינטרנט, הכל טוב, אין צורך מה שנקרא לצאת החוצה, זאת אומרת, בכל טופולוגיה ובכל שיטה שאתם משתמשים, אנחנו תומכים. למי זה מיועד? אז למעשה זה מיועד לכולם, כל מי שיש לו היום בקר, החל מחברות חשמל, מים, שמניחות מונים בכל מיני מקומות, תאגידי מים, שיש להם בקרים שנמצאים בבריכות ובכל מיני מתקני התפלה ובכל מיני דברים חיצוניים, מפעלים, קווי ייצור, בקרים שנמצאים פיזית על קו הייצור, בקרים שנמצאים בתוך חדרי בקרה, בקרים שנמצאים בתוך מכונות. האמת היא שפשוט כמעט בכל מקום שתיגעו אנחנו יודעים לתת מענה עם הרבה מאוד פרויקטים שכבר פרוסים בעולם, ובעצם יש הרבה workarounds. עוד דבר שאני ככה רוצה להוסיף, לפני שאני מעביר את המיקרופון לדוד ונותן לו להציג לנו דמו נחמד, אז להבין, יש לכם כרגע בקרים, הם לא מוגנים, אתם חייבים לעשות את זה אתמול, זאת אומרת, תרימו טלפון אחרי הוובינר הזה ותשאלו איך אנחנו יכולים לעזור, אנחנו קודם כל עוזרים, אחר כך נדבר על הדברים הקטנים. אנחנו נותנים מענה היום למגוון רחב של בקרים, ואנחנו גם נותנים מענה למגוון רחב של דרישות. והיתרון שלנו, באמת יתרון גדול שלכם ושל מטריקס היום, זה שננו לא כחברה ישראלית יושבת בהוד השרון, פתוחה מאוד נקרא לזה לגחמות הישראליות, ונבנתה בדיוק לפי הצרכים של השוק הישראלי, ככה שמהבחינה הזאת באמת אנחנו מקבלים שירות ואנחנו בידיים טובות. אני בשלב הזה
מעביר את המיקרופון לדוד. דוד יראה לנו דמו של איך המערכת עובדת, הלכה למעשה, וכמו שאמרנו, לבסוף אנחנו נעשה סשן של שאלות ותשובות. דוד, בבקשה. אז תודה יריב, שלום חבר'ה, אני דוד אסייג, אני מנהל מוצר בננולוק. אז בעשר דקות הקרובות אני רוצה להראות לכם איך בעצם המערכת של ננולוק, OT Defender, מגן על ה-most critical asset שלכם, שהם בעצם הבקרים, ה-PLC device, וגם במקביל יכול לתת לכם את ה-visibility המלאה וה-traceability של כל הבקרים שיש לכם, כן? וזה ללא קשר ליצרן של הבקר, למודל או לפירמוור ורז'ן שלו, כי כל אחד אפילו לאותו מודל יכול להיות שונה ברמת ההגנה שלו. אז בעצם כאן חבר'ה, לפני שאנחנו יורדים ברמת הדמו עצמו שהוא לייב דמו, אני רוצה להציג לכם מה אנחנו נראה עכשיו. אז בעצם יש לנו PLC אמיתי, במקרה שלנו הוא סימנס S71200, אוקיי, של סימנס, ואני פשוט עליתי לו איזשהו פרוגרם דרך תיה פורטל, אוקיי, על ה-Engineering Workstation שיושב פה. ה-PLC הזה, הבקר הזה, הוא גם מחובר לאיזשהו פקטורי סימולטור, פקטורי איון שמעתם עליו, שיכול גם להראות לכם איך production line, פס ייצור, יכול להיות impacted, יכול להיות disrupted, על ידי איזשהו malicious activity, אוקיי? אז אנחנו לא נרד בכל סנריו בדקות שיש לנו לדמו, אבל מה קורה בסנריו הזה? אם היום מישהו, אוקיי, או malware, אבל זה לא חייב להיות malware שבאמת attack sophisticated, אבל malware או אפילו בן אדם שמתחבר לבקר, שאין לו הרשאות או שכן יש לו הרשאות ועושה טעות, אוקיי? אז בעצם אף אחד לא יעצור אותו. מה שיקרה בסופו של דבר זה שהפס ייצור שלכם יהיה אימפקטד. ובאיזה צורה הוא יהיה אימפקטד? זה מאוד תלוי. כן, במקרה הטוב, הכי טוב, יהיה אימפקט ברמת כספית, אוקיי? financial impact, ובמקרה הגרוע, אז גם יכול לפגוע לחיים של אנשים. אז עכשיו, מה שאני רוצה להראות לכם, ואנחנו נרד ישירות לדמו, הוא כזה דבר. אנחנו נתחבר ל-Engineering Workstation, והדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות אחרי שהתקנו את המערכת של ננולוק, בצורה מאוד פשוטה, אוקיי? כמו שיריב ציין לפני, אז בעצם נריץ את ה-Protection Step, בעצם, ואנחנו נראה מה קורה. עכשיו, אני אראה לכם את המערכת בעצם, אז כאן אני מתחבר ברימוט על ה-Engineering Workstation שלי, אוקיי? אגב, כמו שאמר גם יריב, יש לנו את ה-MOT שהוא בעצם המוח של הפתרון של ננולוק, אוקיי? אתם יכולים לגשת אליו דרך כל בראוזר, דרך כרום וכולי, אוקיי? כאן אני פותח אותו דרך ה-Engineering Workstation, אוקיי? ומה קורה? כאדמיניסטרטור אני נכנס במערכת וישירות אני יכול לראות מה קורה במפעל שלי. כמה PLCs בקרים הם כרגע מוגנים על ידי הטוטל שיש לי באינבנטורי שלי. כמה בשבוע האחרון היה לי אנשים שהתחברו לבקרים האלה. וכמו שאתם יכולים לראות למטה, יש לנו גם אפשרות לראות אגרגציה של האבנטים, actions שקרו על כל Engineering Workstation ובקר, על ציר הזמן. ברור, אם אתם רוצים יותר פרטים, זה בא להראות לכם את זה ב-high-level, אתם יכולים ללכת ברמת ה-audit page, שמראה לכם בעצם את כל מה שקרה במערכת, מתחבר למה, מתי עשו לוגין למערכת, מתי לוגאוט, מתי עשו unprotect או unprotect של device, איזה פרוגרם נפתח, ויש לכם את זה בתוך המערכת מכל הסוגי הבקרים שיש לכם, ואתם גם יכולים לפלטר את זה בצורה מאוד פשוטה כדי להגיע בדיוק למצב שאתם מחפשים. למשל, אני רוצה להבין ב-24 שעות האחרונות מי עשה פרוטקשן או העלה פרוגרם חדש לבקרים של פרודקשן ליין של פס ייצור מסוים.
אז אני חוזר לפני זה בעצם ל-device, כאילו להראות לכם לעשות סיבוב של ה-MOT, כן? ואתם יכולים לראות כאן שיש לנו את כל האינבנטורי. ברור כאן מדברים על דמו, יש לי 3 יצרנים שונים בתוך הדמו הזה, משניידר, אלן ברדלי וסימנס, מכל מיני קונטרולר פאמילי שונים, כן? עם ה-IP של כל device, וגם באיזה production line ופרוסס הוא מחובר הבקר, ולצורך העניין גם מה ה-security status שלו. כאן אתם יכולים לראות שיש לי כרגע בקר אחד שהוא protected, ואני עכשיו רוצה להראות לכם איך אנחנו מריצים את הפרוטקשן על בקר של הסימנס שלנו, ה-S7200. אז קודם כל אני פותח את ה-Enforcer Application, שהוא בעצם איזשהו Light Application שרץ על כל ה-Engineering Workstation, ובעצם יאפשר לכם לעשות אותנטיקציה מול המערכת של ננולוג, ומה זה אומר בסופו של דבר? זה ייתן לכם אפשרות להחליף את ההגנה פיזית של הבקר על ידי אותנטיקציה של אנשים. אתם יכולים לשים סיסמה על device, על בקר, זה טוב, אבל אתם לא יודעים מה קורה. מהנקודה הזאת שהתחברתם לאנפורסר, למערכת של ננולוג, אז בעצם כל אקשן שאתם הולכים לעשות, הם יעברו לסנטרל פוינט שלנו, ל-MOT. אז כאן אגב, ה-PLCs האלו שאתם יכולים לראות, בצורה מאוד פשוטה אני יכול להוסיף אחד חדש, אני פשוט מכניס את ה-IP, מריץ את הדיסקובר, המערכת יודעת למלא, למצוא את הפרמטרים של הבקר הזה, כולל ה-controller type, ה-firmware version שלו, ה-MAC address, serial number, ופשוט אתם ממנים את השם שאתם רוצים לתת לבקר, ומוסיפים אותו. זה מה שעשיתי לפני הדמו. עכשיו אתם יכולים לראות פה את ה-PLC שלנו, אני יכול לעשות קליק עליו ולראות מה הפרמטרים האלו, שברור המסונכנים ממה שאתם ראיתם בתוך ה-Web Application, בתוך ה-MOT, והדבר הראשון שאני רוצה לעשות עכשיו זה ה-Protection שלו. אז כדי לעשות Protection אני פשוט לוחץ על כפתור, ואני צריך לעבור על Instruction של המערכת. אז כאן אנחנו יודעים שהבקר הזה מתכננים אותו דרך TIA פורטל גרסה 17, ובכל יצרן, בכל מודל וכל firmware version, ה-instruction שתקבלו יהיו מותאמים לאותו בקר. וכאן אתם יכולים לראות, אני פותח את הפרוגרם ונמשיך לעבור על ה-instruction. קודם כל, בזמן שאני פותח בעצם את ה-TIA פורטל דרך האנפורסר, זה בעצם מאפשר לאנפורסר להגיב, לעשות אינטראקציה רק עם ה-TIA פורטל שנפתח. למה? כי אם גם יש TIA פורטל שרץ מאחורה, שמלוור יריץ וכולי, אנחנו לא נגיב מולו, לא ניתן לו שום אפשרות לדבר איתנו, ואנחנו נשרת רק את היוזר שלנו, הפרוגרמר. אז בעצם כאן אתם יכולים לראות שאני נמצא בתוך הפרויקט של אותו בקר, אוקיי? זה הבקר שלי, ה-CPU 1214, ואז בעצם אני מוכן, ואני רק צריך ללחוץ על הכפתור של פרוטקט. כשאני לוחץ בעצם על הכפתור הזה, מה שקורה זה שהאנפורסר שואל את ה-MOT, עכשיו אני הולך להריץ פרוטקשן של בקר חדש, תג'נרט בשבילי סיסמה קומפלקסית, עם upper case, lower case, special character לפי הוונדור ברור והמודל, ואז בעצם ה-MOT מג'נרט בשבילו, שומר את זה אצלו בעצם בכספת, אוקיי? secure, ואז מעביר את הסיסמה שג'נרט לאנפורסר, שמאחורה, כמו שראיתם, בעצם לא ראיתם, קנפג את הפרויקט שלנו עם ההגנה, עם הפסוורד שג'נרטנו, אוקיי? ומעלה כבר את הקונפיגורציה החדשה על ה-PLC. עכשיו מה שאתם יכולים לראות זה שה-PLC שלנו מוגן, ברור אנחנו יכולים להגיע ל-MOT וזה משוקף ברור גם בדשבורד וגם בדיווייסים, עכשיו שיש לנו Device Protected ויש לנו את ה-Traceability מכל מה שעשינו, ואתם יכולים שזה בדיוק מה שעשיתי בשעה הזאת, ה-Device שלנו Protected, ואתם יכולים לראות על איזה IP ועל איזה Production Line זה קרה. אז בעצם מה שקורה מהנקודה הזאת, אתם לא חייבים להאמין, אבל אם אני מנסה עכשיו להעלות קונפיגורציה חדשה
על ה-PLC הזה שהוא עכשיו מוגן ולא דרך המערכת של ננולוג, אז בעצם ה-PLC, הבקר, יבקש עכשיו סיסמה. אני מוגן, Write Protect, אם אתה רוצה להעלות קונפיגורציה חדשה, תספק לי את הסיסמה הזאת. סיסמה שכמו שראיתם דרך התהליך של ההגנה של אותו בקר, אף פעם לא ראינו. כן, אף אחד לא חשוף לסיסמה הזאת, ורק האדמין דרך ה-MOT יכול לראות אותו. אז מכאן אני יכול להתחיל ברוט פורס, ייקח הרבה זמן, סיסמה קומפלקסית, כדי לפתוח את הבקר שלנו. בעצם, מהנקודה הזאת, מה שעשינו, אם אני חוזר על הפלו, אני דרך ה-Engineering Workstation ביקשתי לעשות פרוטקט, ה-MOT ג'נרט אוטומטית סיסמה, שהאנפורסר העביר דרך הפרוגרמינג סופטוור עד ה-PLC, ועכשיו ה-PLC שלנו מוגן, ומה שראינו בעצם זה שאם עכשיו מישהו דרך אותו Engineering Workstation אחר מנסה בעצם להעלות קונפיגורציה חדשה על הבקר שלנו, אוטומטית הוא יהיה בלוקט, כי אין לו את הסיסמה, ובסופו של דבר, מה שחשוב לנו, הפס ייצור לא מושפע על ידי access שהוא not authorized. ולצורך העניין, מי שרוצה להעלות קונפיגורציה, אז הוא יתחבר דרך ה-Enforcer Application, ובעצם בזמן שידרש, הסיסמה תהיה אוטומטית provided בעצם לבקר, כדי לתת ליוזר אפשרות בעצם להעלות קונפיגורציה חדשה. אז בעצם אני חושב שכאן חבר'ה סיימנו את הדמו המהיר שלנו ב10 דקות. ברור, אם אתם מעוניינים לשמוע יותר, לראות יותר פירוט על ידי מה שננולוג והמערכת OT Defender יכולה לתת לכם, אשמח להמשיך את זה אחרי הוובינר. תודה רבה חבר'ה. דוד, תודה רבה. אני אוסיף שאם מישהו רוצה לראות דמו, מה שנקרא יותר מדויק ויותר מתאים לצרכיו, אנחנו נשמח לארח אותו בננולוג בהוד השרון במעבדה ולהראות לו דמו, מה שנקרא מותאם לצרכיו. עכשיו אנחנו נעבור לשלב השאלות, תשובות. רונה, נשמח אם תעזרי לנו פה עם שאלות ונראה למי להפנות אותם. בשמחה יריב, תודה רבה לכל הדוברים שלנו, יוסי, יריב, דוד, ואנחנו נעבור באמת לסקשן של השאלות. שאלו אותנו גם ב-Q&A וגם באופן פרטי, הרבה מאוד שאלות יפות. נתחיל משלומי. שלומי שואל, איך אתה מנהל הרשאות לחברה שיש מספר מפעלים במדינות שונות? דוד, אתה במיוט. סליחה חבר'ה, אז בעצם מאוד פשוט. אני חוזר, יש לנו את ה-MOT שהוא הבריין, המוח של כל הפתרון, וזה מאוד תלוי. אתם יכולים, וזה תלוי מהפוליסה שלכם, יכולים לשים מערכת אחת ב-headquarter שלכם, שיכול לגשת לכל המפעלים השונים, וממנו אתם יוצרים יוזרים, אוקיי? או מחברים את המערכת ל-Active Directory כדי שיהיה single sign-on אוטומטי, אוקיי? ובעצם זה תפעל לכל המפעלים בעולם. יכולים גם לעשות משהו אחר, יכולים להביא כמה MOTs לאזורים שונים, אוקיי? למשל יש לכם מפעלים באירופה, בישראל, במקומות אחרים, שמים MOT אחד לכל אזור. אגב, אם זה אותו Active Directory, יכולים גם לחבר אותם לאותו Active Directory, ובעצם זה מאפשר לכם להשתמש באותם יוזרים בכל המקומות. בשאלה נוספת מאורן, איך אתה מבצע תהליך מיפוי רצפת הייצור? האם אוטומטית על ידי סריקת טווח כתובות או ידנית? והאם יש תמיכה גם בבקרי CNC? אוקיי, אז קודם כל הסריקה היום היא על ידי IP אדרס. מדברים על סריקה אקטיבית בניגוד לפסיבית, מה שיכולים לעשות מערכות כמו קלארוטי, שבעצם מנתחים את הרשת, את הפקטים שעוברים, ומנסים להבין איזה סוג של דיווייס מדברים עליו. נחמד, אבל מאוד מוגבל, כי אתם לא יכולים להביא פרמטרים נוספים של הבקר, כמו ה-firmware version שלו, ה-serial number, ועל ידי ה-Active Scan, שהוא על ידי ה-IP address,
אנחנו יכולים להביא את הנתונים האלו. כרגע אפשר לעשות אקטיב סקן על IP בודד, אוקיי? ובהמשך בעצם ניתן אפשרות להוסיף ברנד של IP כדי שהאקטיב סקן יעבור על כולם, ובבת אחת תוכלו להוסיף בתוך האינבנטורי של ה-OT Defender את כל הבקרים שלכם. זאת אומרת, דוד, שבעתיד בעצם אני אתן פול כתובות ואני נותן לו לסרוק והוא מסמל לי את כל הבקרים שיש לי ברשת, לא משנה מאיזה יצרן. לגמרי. מדהים. לגמרי. ושאלו פה גם על הנושא של תמיכה בבקרי CNC? אז כרגע לגבי CNC לא נתמכים, אנחנו ממש מתמקדים ברמת הבקרים PLCs מכל מיני ונדורים, כולל אלן ברדלי, שניידר, סימנס, אומרון, אמרסון. אנחנו ברור יכולים לדבר על זה. אם יש לכם דגם מסוים, אני אשמח שנדבר על זה אופליין, כדי שאני אבין יותר על איזה סוג של device אנחנו מדברים, כדי לראות אם יש לנו אפשרות להגן עליו. אז אני גם פה אני אוסיף שהיו לא מעט פעמים שהבאנו דרישה מלקוח לננולוק, וננולוק פיתחו לברנד מסוים את הגישה, כי באופן עקרוני אפשר לפתח את זה לכל בקר. צריך לראות שיש מספיק פעילות, אבל אנחנו יודעים לתת מענה. אז אורן, אם אתה רוצה שניקח את זה אופליין, בשמחה. ושאלה נוספת מזאב, יש לי בקרי סימנס ורוקוול, אני רוצה להתקין כזו מערכת שתטפל בכולם, יש מצב? לגמרי, זה בדיוק המטרה. אורן, אחלה שאלה, תודה, ואתה לא עובד בשבילנו, אבל זה בדיוק המטרה של המערכת OT Defender. בעצם השוק כולל כל כך הרבה סוגי בקרים שונים, שמאוד קשה להתנהל מול כל אחד ולתת איזשהו פוליסי אחד איך להתנהל ולהגן עליהם. וזה בדיוק מה שמביא ננולוק. אגב, מולטי יצרן, ולא רק מולטי יצרן, גם מולטי ג'נריישן בתוך אותו יצרן, שהוא נקודה גם חשובה. אני מניח, אורן, שאם אתה רק מדבר על אלן ברדלי, יכול להיות לך גרסאות מאוד ישנות, כן, או מודלים מאוד ישנים ומודלים יותר חדשים. אז גם על זה, המערכת של ננולוק יכולה לתת לך מענה, גם בכל הסדרות של גרסה באותו יצרן, וגם לכל היצרן, ואפילו דרך אותו Engineering Workstation, אם יש לך את כל הפרוגרמינג סופטווירס של רוקוול וסימנס על אותו Engineering Workstation, מתקינים אנפורסר ו-let's go. אייל שואל, מה מודל התמחור שלנו? אוקיי, מודל התמחור בסופו של דבר פר בקר. אנחנו סופרים את כמות הבקרים, ויש מודל, יש טירס לפי כמויות בקרים. אם מדובר בארגונים מאוד גדולים, אז יש גם מה שנקרא תמחורים שהם כלל ארגוניים, והם לא פר בקר, הכל תלוי בגודל הארגון, ובסופו של דבר מדובר על מודל שהוא מינוי, סאבסקריפשן שנתי, שאנחנו נותנים לו את כל השירות המנוהל ברמה השנתית. אייל, אם תרצה יותר פרטים, אני אשמח לקחת את זה באופליין. ודרור שואל, האם חוץ מבקרת גישה, סיסמאות וגרסאות, האם המערכת מקשיבה לתקשורת ולגלאים של תחזוקה חזויה כדי לציין שיש חריגה? אוקיי, אז תודה לשאלה. זה נותן לי אפשרות להגיד שזה לא נותן אפשרות של זיהוי ברמת רשת. כאן בדרך כלל אתם תשתמשו במערכות מסוג קלארוטי שנותנים איזשהו IDS detection על הרשת בעצם, ואגב זה עושה detection, זה אומר שאם היה detection שהוא אמיתי אגב, כן, שהוא לא false positive, אז כבר הבעיה קיימת, אם אני יכול להגיד. כאן אנחנו מדברים ברמה אחרת לגמרי, אנחנו מגנים על device, אוקיי? ואם יש בכל זאת מישהו שמנסה להתחבר, לעשות משהו על ה-device דרך ה-Engineering Workstation, אז המערכת תקבל את האבנטים, אבל לא מאזינים על הרשת ועל הפקטות שעובדות על הנטוורק. זה בעצם בגלל זה יש לכם פתרונות של קלארוטי שהם משלימים לפתרון שאנחנו נותנים, שהוא מגן על הבקר. שמים את הדלת פלדה כאילו בכניסת הבית, והקלארוטי יש לו את המצלמות בגינה כדי לראות מי שנכנס לצורך העניין.
וחיים שואל, הזכרתם הגנה גם לבקרים ישנים של סימנס כגון 300 ו-400, איך אתם יכולים להגן עליהם? אז באותה צורה שאנחנו מגנים על כל בקר, אגב, אנחנו לא ניכנס בכל הדיטיילס, אבל יש פרוטקשן, הגנות מסוג שונה לכל יצרן ולכל מודל, כמו שעכשיו העליתם את ה-300 או 400, ויש לנו גם את ה-1200, 1500, אבל בסופו של דבר בסדרת סימנס, כל אחד עובד עם הגנת סיסמה, אוקיי? ובעצם מה שקורה פה זה שגם על 300 ו-400, שאתה עובד דרך סימטיק סטפ 7 או תהיה הפורטל, תלוי מאיזה פירמוור ורז'ן יש לך על ה-300 או 400, אנחנו יודעים להגן גם דרך סטפ 7, גם דרך תהיה הפורטל, גם מ-300 עד 1200, על ידי הזרקת סיסמה לפרוגרמינג סופטוור, שבעצם מעלה את הקונפיגורציה החדשה עם הפלג של פרוטקשן דלוק. עומרי שואל, נדרשת התקנה של כל תוכנות הפיתוח, כמו TIA? לא, אז קודם כל, לצורך העניין, כן, אתם חייבים את תהיה הפורטל, או סטודיו 5000, או קונטרול אקספרט, whatever, פרוגרמינג סופטוור והיצרן שיש לכם, ברור יש לכם תחנה כבר עם הסופטוור האלו. האנפורסר בעצם בא להתלבש, המערכת של נונוק בא להתלבש על ה-Engineering Workstation הקיים, איפה שאתם בעצם מקודדים, מוסיפים את הלוגיקה של בקרים, ועל זה אנחנו ננהל את ההרשאות של היוזרים. עומרי שואל שאלה נוספת, מה קורה לאחר זיהוי של בקר שמוגן כבר עם סיסמה? כיצד מתבצע העלאה והוספה שלו למערכת? אז כאילו מה שקורה בזמן שכאילו הרצת אחרי שהעלית את הפרוטקשן, עכשיו הבקר מוגן, אוקיי? דבר ראשון מה שזה אומר, זה שכל מי שינסה מהנקודה הזאת להעלות גרסה חדשה של קונפיגורציה על הבקר הזה, בעצם מקבל בלוק. הוא יצטרך לספק איזשהו זיהוי לבקר, איזה סיסמה, קרדנשל. וכאן בעצם לא חל. והדרך היחידה בשבילו מהנקודה הזאת לפרוגרמר להעלות גרסה חדשה, זה דבר ראשון להתחבר למערכת ננולוג דרך האנפורסר על ה-Engineering Workstation, להזדהות. אם אתם רוצים, זה גם אופציונלי, אבל בקליק אחד יכולים להוסיף את ה-Multi-Factor Authentication כמו שיריב דיבר עליו, כדי שכאן יהיה אפשרות לקבל one-time password ואז הוא ייכנס, ומהנקודה הזאת הוא אוכל בעצם להעלות קונפיגורציה חדשה על הבקרים שהוא מורשה לעבוד עליהם. ואז כשהבקשה של סיסמה, אוקיי, שמהבקר, אז האנפורסר יעבוד בשבילו בעצם. המערכת מזהה את זה אוטומטית, בגלל שהאפליקציה שיושבת על ה-Engineering Workstation מסתכלת, עושה אינטראקציה עם הפרוגרמינג סופטוור שנפתח, ואז יודע לספק את הפסוורד, כן, באופן כאילו בבקגראונד, בלי להראות בכלל את הפסוורד, כדי לתת את האפשרות להעלות קונפיגורציה חדשה. רמי שואל, האם המשרד להגנת הסביבה מפקח על ה-OT, כלומר על הגנת ה-OT? יוסי, זו שאלה אליך נראה לי. תשובה חיובית, כל מפעל שבעצם נכנס לתהליך הרגולציה, ובלונג רן שלנו מדובר ב1,000 מפעלים בתוכנית רב שנתית, חלק מהתהליך זה הנחיה, חלק הוא בקרה, והחלק היותר קשוח זה הפיקוח. אנחנו מגיעים אכן לפקח גם על ביצוע סקר הסיכונים וגם על הטמעת הבקרות. גידי אומר, אני מעוניין לשמוע עוד ואם ניתן לתאם פגישה אצלי במפעל. יריב? כן, בשמחה. תעבירי לנו את הפרטים. נעביר. אבי שואל, אם יש לי מספר מפעלים, האם אני יכול לנהל את כולם עם מערכת אחת שיושבת בהדקורדר? אז לגמרי, אתם, כאילו המערכת ממש גמישה ומודולרית, כן? אתם יכולים לשים מערכת בתוך ההדקוורטר, העיקר הוא שלכם Network Connection מההדקוורטר למפעלים, כדי שה-Engineering Workstation אוכל לדבר עם ה-MOT שהוא יושב בהדקוורטר, ואז
יכולים להגן ולראות את כל הבקרים שלכם מכל המפעלים שונים מנקודה מרכזית בהדקוורטר. דנה שואלת, אם יש לי קווי ייצור באירופה, האם הנושא של הרגולציה תקפה גם לשם? דוד, זה נראה לי שאלה אליך, אבל מה שאני יכול להגיד, השני שקל שלי זה שאני יודע שהרגולציה באירופה הרבה יותר מחמירה מהרגולציה בישראל, שם זה, פה אנחנו באים יותר עם המלצות ו-nice to have, ושם זה קיבלו כבר תאריך מתי הם צריכים ליישם את ההגנות. רוי, אתה יכול ככה להוסיף? כן, אני אתן דגש על זה. באירופה יש את ה-NIS2, בעצם זה תקן שהוא מחייב מאוקטובר 24 להיות תחת מספר דרישות. אחת הדרישות זה בעצם הגנה גם על בקרים, וזה בדיוק הנקודה של ננולוג שיכולו לספק את התשובה לזה. אז התשובה היא חד משמעית כן, וזה חובה, וזה חשוב מאוד. אני אוסיף לזה אולי שאנחנו גם מתכוונים להתיישר לפי NIS2, שבעצם זה המקביל של ה-GDPR שכולם מכירים, זה משהו די דומה מבחינת האכיפה. אני מניח שבמהלך 2024 אנחנו חלק מההמלצות גם ניישם אצלנו. זה אומר בעצם שלא כדאי לחכות, אלא כדאי להתחיל לעשות שיעורי בית, כל מפעל, מה הפערים. חד משמעית. תודה, ואלעד שואל, אומר, אני מייצג חברה ביטחונית, האם המערכת שלכם כשהיא מותקנת on-prem, האם צריכה גישה לאינטרנט? כי אנחנו לא יכולים לצאת החוצה. לא, לגמרי לא. זה יכול להיות stand-alone on-prem, בגלל זה גם יריב אלא את הנקודה של deployment שהוא גמיש, הוא יכול להיות ברמת ה-cloud, וזה מאוד תלוי ל-security policy שלכם. אם לא, זה יכול להיות on-prem, לגמרי סגור, בלי גישה לאינטרנט. ברור במקרה הזה, המערכת תשרת את מה שיש בתוך המפעל הזה רק ורק. תודה דוד, אני רואה שאנחנו קצת חורגים בזמנים, אנחנו נמשיך עם השאלות, בעיקרון אנחנו סיימנו את הוובינר. מי שרוצה ללכת זה בסדר, אנחנו לא נעלב, אבל אם יש עוד שאלות ננסה לענות על כולם. כן, אני רואה שיש עוד שאלות. אוקיי, עידו שואל, האם הגנה על הבקר היא חלק מדרישה רגולטורית? האם המוצר יכול לתת מענה מסוים לרגולציה? טוב, אני חושב שזה מרים לי להנחתה פעם. כן, לגמרי במסגרת המדריך שראיתם, שהצגנו, אז הפוקוס הוא על הבקרים, ויש המון בקרות שמתייחסות לבקרים, בכל הלבלים. עכשיו, אנחנו מדברים גם על לבל 0, אנחנו מדברים גם על לבל 1 ומעלה. הפתרון שאתם ראיתם פה זה בעצם לבל 1, שבהחלט נותן מענה לדרישות רגולטוריות. ואגב, אם מישהו רוצה לקבל את החוברת של משרד להגנת הסביבה, גם אתם יכולים לכתוב לנו ואנחנו נקשר אתכם לחוברת הזו, למרות שניתן להוריד אותה חופשי ופשוט לכתוב בגוגל. וגיל שואל, האם התקנת ננולוג תשפיע על אחריות היצרן? שאלה מעולה, לא. למה? בסופו של דבר זה שהפתרון הוא לא אינטרוסיבי. אנחנו לא באים עם איזשהו קוד פרופריטרי שפיתחנו בננולוג ואז דוחפים אותו לבקר, ממש לא. כשבנינו בעצם את הפתרון OT Defender, אז המטרה זה היה כן לתת את השכבת הגנה, אבל בלי לפגוע באחריות היצרן. ולמה זה לא פוגע באחריות היצרן? כי בסופו של דבר אנחנו משתמשים ב-Native Protection Security Mechanism של כל יצרן ויצרן. כל אחד יש לו אפשרות להגן על בקר. אז כמו שאמר יריב, אם יש לכם בסופו של דבר PLC בקר 1, 2, 5, אתם יכולים לעשות את זה ואתם לא צריכים את הפתרון של ננולוג. אם יש לכם מעל 10, זה מתחיל להיות overhead רציני ואופרציה מאוד קשה לנהל.
כי כמו שאמרנו, אתם תצטרכו לתת סיסמה, במקרה הטוב, אם זה פשוט, לבקר. איך אתם נותנים את הסיסמה? כמו ברק אובמה שנותן את הסיסמה 1-5, או אתם תתחילו לג'נרט פסוורד חדש בעצמכם, ואז לתת לכל PLC, האם אתם תתנו את זה אותו סיסמה לכל הבקרים? לא. אם כן, והפסוורד הזה הוא חשוף מתישהו, אז אתם מסכנים את כל הפס הייצור או כל המפעל. כאן מה שאנחנו עושים זה שאף פעם בסופו של דבר אנחנו נחשוף את הסיסמה הזאת ליוזרים, ואז בעצם הסיסמה הפיזית של אותו בקר מוגנת בתוך המערכת ננולוג, ואנחנו בעצם מחליפים את הסיסמה הזאת, כן, עם האותנטיקציה של יוזרים, של אנשים בעצם. תודה דוד. שאלה משירן, כמה זמן לוקח להתקין את הפתרון בכל המפעל? אז אנחנו מדברים על ממש כמה שעות עבודה, תלוי בינינו מהכמות הבקרים שיש לכם בתוך המפעל. אם אנחנו מדברים על הצד הסרבר, זה ממש כמה שעות עבודה, כן? זה גם יכול להיות virtual image, תלוי מאיזה סוג deployment, מאוד מהר להתקין את הסרבר, ובסופו של דבר ההתקנה על כל engineering workstation הוא התקנה כמו שאתם מתקינים היום Notepad++ על המחשב שלכם. אתם מורידים איזשהו MSI, next, ושלום, יש לכם את האפליקציה, אותו עם Enforcer, יש לכם את ההתקנה, אתם יכולים להתקין את זה בעצמכם על תחנות אחרות, ואז מהנקודה הזאת העבודה הוא להתחיל לעשות פרוטקשן, להגן על כל בקר ובקר. אם אני רוצה לסכם, זה יכול להיות בין יום ליומיים עבודה, כן? במקרה של כמות PLC של בקרים עד 20 PLC, זה יכול להיות מאוד מהר להתקין את זה בתוך מפעל. ושאלה מעמית, אנחנו רוצים לוודא שאנחנו מוגנים מפני תקיפות על פסי הייצור, במיוחד עכשיו. יש לנו כבר קלארוטי, האם אנחנו מוגנים? אוקיי, אז קודם כל בוא נחדד גם בשביל כל הקהל, קלארוטי יש להם כמה פתרונות. הפתרון המוכר ביותר הוא פתרון של detection, אז שמים בעצם טאפינג על הרשת, עושים את כל הפקטות שעוברות על הרשת, ואז מנסים להבין מה קרה. זה מה שהסברנו קודם גם עם ה-Passive Scan. אז על זה, אגב, יש ממש false positive, זה אומר שאתם גם צריכים צוות שצריך להסתכל על זה כל הזמן ולהבין מה כן אמיתי ומה לא, אוקיי, בעצם, וזה פתרון אחד. פתרון השני שיש הוא SRA למשל, שהוא נותן לכם אפשרות דרך רשת לשים איזשהו gateway, אוקיי, ואז כדי להתחבר ל-Engineering Workstation. אז אפילו בשני הפתרונות האלו, זה לא בא להחליף אותם, אוקיי? הם באים בעצם להשלים את הפתרון של ננולוג. אנחנו מתמקדים על ההגנה, ה-Device, הבקר עצמו. אתם יכולים לקחת את המחשב הנייד שלכם, לחבר אותו ישירות עם כבל רשת בתוך הבקר. אם הבקר הוא פרוטקטד על ידי ננולוג, לא יהיה אפשרות להתקן אותו. ברשת, עם פתרונות רשת, נגיד שיש שמתם את הפרוטקשן של קלארוטי ברמת הרשת, אוקיי? אז כאן מספיק שמישהו עוקב את הרשת, אוקיי? בכל מיני דרכים, כן? והוא יכול בכל זאת להתחבר לבקר בלי שום בעיה. אז זה בעצם ההבדלים, אוקיי? אנחנו משלימים אחד את השני, אוקיי? אבל זה לא באמת מתחרה. תודה דוד, ושאלה אחרונה מאורית. האם הפתרון יכול להשפיע על הביצועים של פסי הייצור? זאת אומרת להאט, לחסום את היכולת לתכנת את הבקרים כשצריך? אז כמה נקודות פה. אחד, ממה שדיברנו קודם, בגלל שאנחנו לא שמים שום קוד על הבקר, אז קודם כל לא משפיעים על הפרפורמנס של הפס הייצור. לא משפיעים על הפרפורמנס שלו, אפילו אם מחר, כמו שאמר גם יריב, אפילו הפתרון ננולוג נסחב בתוך הבניין עם איזשהו דיזסטר, כן? הכל ממשיך לעבוד. זה אחד. שתיים, אם במקרה הזה אתם גם צריכים לעדכן את התוכנה
של בקרים בתוך המפעל הזה, שהוא היה מוגן על ידי ננולוג. אז יש לנו את הפתרון של fail safe, שמאפשר לג'נרט בשביל האדמיניסטרטור של הפתרון, אוקיי, אתם חבר'ה, לג'נרט קיט, כן, secure על דיסק און קי, שאתם דוחפים למחשב, ל-Engineering Workstation, ואז בעצם זה מאפשר לתת לכם את הסיסמאות לבקרים, כדי שבמקרה של דיזסטר תוכלו להמשיך לשנות את הפרוגרם אם נצטרך, עד שנפתח את הבעיה והאימותי חוזר לתפעל, או הנטוורק חוזר לתפעל. לפעול. אוקיי, אז אני חושבת שאלה היו כל השאלות שלנו לוובינר הזה. רציתי להודות לכל הדוברים שלנו, יוסי שביט, ראש יחידת הסייבר בתעשייה במשרד להגנת הסביבה, תודה רבה יוסי, יריב ענבר, מנהל אגף מערכות זמן אמת ו-OT במטריקס, תודה יריב, ודוד אסייג, מנהל מוצר בכיר בננולוג, תודה רבה דוד, ותודה לכם שהצטרפתם אלינו. תודה לך רונה על ההפקה ועל החיוך. תמיד. ונתראה בוובינרים הבאים. תודה רבה לכולם. תודה חבר'ה. תודה לכולם. תודה, ביי ביי. ויוסי, אם אתה עדיין פה, שאלה אני רואה שממש עכשיו מישהו כתב, מתי מכילים את הרגולציה על כולם? רמי שואל. למעשה מבחינת התהליך הריאה, קיבלנו אישור ל1,000 מפעלים. כמו שאמרתי, תוכנית רב שנתית, אנחנו מתחילים במפעלי A, 2024 מפעלי A, מ-2025 כבר אנחנו מתחילים לגלוש למפעלים ברמה B, וזה יהיה תהליך לדעתי בין 4 ל-5 שנים כדי לחסות את כל המפעלים, בסוף נגיע לכולם. אז הוא כותב אני A. כן, כרגע אנחנו מתמקדים ברמה A, ב-2024 אנחנו מגבירים מאוד את הרגולציה, תגברנו את הצוות גם, וזה ילך ויתרחב. מצוין, תודה יוסי, ומשה שואל האם תהיה מצגת זמינה או הקלטה של הוובינר, אכן כל מי שנרשם לוובינר יקבל את ההקלטה ואת המצגות שהוצגו, תודה רבה. ונתראה בוובינרים הבאים שלנו, תודה לכולם. על הכיפק, תודה. תודה. תודה רבה. ביי ביי.